פרס השחקנית הראשית הטובה ביותר לשנת 2011 מטעם קרן תרבות חיפה. יש קרן כזאת, הרבה כסף יש בה. הזוכה היא אבלין הגואל. איזה פרגון. זה בגלל שאני ראש העיר. הלו, הפרעת לה נשיקה. וואו, תודה רבה, תודה רבה. שנה כל כך גדושה, כל כך הרבה עוצמה נשית בקולנוע, נוכחות עצומה של במאיות, שחקניות, כותבות, עורכות. שנה מדהימה. חברי אקדמיה, תודה שאתם כאלה טובים אליי. תודה רבה. מרקו כרמל, תודה על כל שנייה, על כל חזרה, על כל יום צילום, על כל הערה. אתה מתנה לכל שחקן ולקולנוע בכלל. תודה לשחקנים המפוארים שעטפו אותי בכישרון שלהם. משה איבגי, ריימונד אמסלם, אחותי היפהפייה, הנפלאה, עצומה, דקלה אלקסלסי, נורמן איסה, טי תורג'מן, רפי אמזלג, רוטמן זיסמן כהן, תודה לכם, תודה. בת כהן יחסי ציבור, משפחת אדרי המפוארת, דוד מנדיל וכל הצוות שאתם הכי מובי פלוס, הכי. ישראל תגורי, הילדים שלי, החברים שלי שמתפוצצים פה עכשיו, שזה המשפחה שלי. רינת איתן שלי, שאת חולמת איתי את החלומות שלי, אין דברים כאלה, אין. אני רוצה להקדיש את הפרס הזה לעמוס לוי, שהילדים פה שלא נמצאים פה איתנו, יסמין ליר שלי. אני הולכת על 7 ויש את הפרס של נשים שאני קיבלתי ירושה, וזה הולך להיות באמצע. תודה עמוס לוי, שאנחנו כל כך מתגעגעים אליך ואתה כל כך חסר לנו. תודה שחיית בינינו ושנתת מה שנתת פה. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה.